לראשונה מאז פרוץ המלחמה, מטחי רקטות לחיפה והקריות, חיזבאללה הגביר את ירי הרקטות שלו בתמיכה ישירה של המיליציות השיעות מעיראק. חיל האוויר מכה בעוצמה בלבנון, משמיד מאות משגרים ואלפי קני שיגור. ישראל נחושה לשנות את המצב בחזית הצפונית, מציבה לארגון הטרור ראשי אולטימטום, לסגת מגבולה או לחוות הסלמה מלאה. שמי הוא רמי מערוץ לאומנות ובסרטון זה נזכור את היום ה-352 למערכה להגנת ישראל. בהכוונת אמ"ן ושב"כ, כלי טיס של חיל האוויר תקף בעיר עזה מחבלים של חמאס ששהו במתחם בית הספר כפר קאסם. חללי אל-אקצא טוענים לירי רקטות לקצה המזרחי ביותר של ציר בארי. אלו טוענים לירי רקטות ומרגמות ממרכז הרצועה למרכז העוטף. דוברות צה"ל פרסמה כי שני מחבלים שהחזיקו בששת החטופים ורצחו אותם במנהרה בתל סולטן, חוסלו על ידי לוחמי אוגדה 162. הפרסום מגיע לאחר בדיקות DNA של המחבלים וממצאים מהמנהרה עצמה. ביהודה ושומרון היו אתמול ארבע התנגשויות אלימות, כולן במרחב ג'נין, תוך חילופי אש והפעלת מטעני חבלה של הג'יהאד האיסטמי וחללי אל-אקצא. לוחם מסיירת חרוב נפצע באורח קשה. ארבעה חודשים לאחר שמשרדי ערוץ התעמולה האנטישמי אל ג'זירה נסגרו בירושלים, היום לוחמי צה"ל פשטו על משרדיו ברמאללה, בירת הרשות, ומסרו צו סגירה ל-45 ימים. מדובר בצעד חשוב כדי להפחית מההסלמה והאלימות שערוץ תעמולה זה משדר. בחזית הצפונית חיזבאללה תקף אתמול ארבע עשרה פעמים. לכל הפחות, 100 רקטות שוגרו לצפון במהלך השבת. המספר היה נמוך מהמצופה בזכות התקפות בלתי פוסקות של חיל האוויר בלבנון ומניעת מכה גדולה יותר עתה חזית זאת מהווה את מרכז המערכה ולא הרצועה מספר שעות לאחר הפרסום בשבת אחר הצהריים על השמדת אלף קני שיגור במוצאי שבת הגרי יצא בהודעה מעודכנת באותה יממה לאחר הערכה כי חיזבאללה מתכנן לתקוף ולהגיב על ההתקפות נגדו חיל האוויר בהכוונת אמן תקף 290 מטרות שונות בכל רחבי לבנון 110 מהן בשעות האחרונות של השבת הוא השמיד 400 משגרים ואלפי קני שיגור כולל אלפי רקטות מוכנות להתקפה ובכך נמנע אסון גדול יותר מפקד חיל האוויר אמר שהחיל נמצא במוכנות הכי גבוהה שלו בהגנה והתקפה על כל הגמישות שלו מפקד פיקוד צפון קיים הערכת מצב לצד מפקדי האוגדות והחטיבות, אלו נערכים לאות הפקודה לצאת במכת המנע. מפקד חטיבת השריון 7, שעד כה נלחמה ברצועה והועברה כחלק מאוגדה 98 לצפון, פרסם מכתב לחיילי החטיבה לקראת אותה התקפה להשבת השקט לצפון, ובו המילים "זכות להגן על הבית, תורנו לא הוביל לניצחון". בהצהרתו של הגארי הוא אמר שכל הצפון מקו חיפה ומעלה נמצא תחת מדיניות הגנה בדרגה 2 תוך מגבלות על התכנסות, לימודים, עבודה וכדומה. בכך כל רמת הגולן, כל הגליל כולל עמק יזרעאל, עמק בית שאן, חיפה והמפרץ תחת איום להתקפה ישירה של חיזבאללה מחדרה צפונה נאסרו טיסות אזרחיות. משעות הלילה ועד הבוקר חיזבאללה שיגר לפחות 105 רקטות, לראשונה גם לחיפה והקריות, לפחות שלושה מטחים של 25 רקטות כל אחד כדי לפגוע בבסיס חיל האוויר ברמת דוד. הרקטות יורטו או נפלו בשטחים פתוחים ולא נגרם נזק לבסיס. חיל האוויר תקף ללא הפסקה בלבנון כדי לסכל את היירוטים. כבר במהלך הבוקר דרגת ההגנה עלתה לשלוש ובוטלו הלימודים בבתי הספר בצהריים פורסם כי מהלילה ועד שעות הבוקר שוגרו לשטח מדינת ישראל 150 רקטות, כטב"מים וטילי שיוט. בזכות המאמץ של מערך ההגנה האווירי רובם יורטו ורוב השיגורים היו על ידי חיזבאללה. במהלך הלילה יורטו שני טילי שיוט ששוגרו לשטח המדינה מעיראק. אלו יורטו מחוץ לשטח המדינה. כטב"ם יורט מחוץ לשטח הערבה בדרכו לפגוע באילת בצהריים שוב יירוט בדרום רמת הגולן של כלי טיס שנורה ממזרח, מעיראק. ביום שישי מנהיג המיליציה השיעית מעיראק, קטעים סרחת אל קודס, הצהיר כי הם מוכנים להעביר מאות אם לא אלפי לוחמים מעיראק ללבנון ברגע התקפה ישראלית, מוכנים לשגר טילים וכטב"מים נגד תל אביב. הצהרות דומות מפי מנהיגי מיליציות אחרות. בשבת נחתו בביירות שני מטוסים מטעם המיליציות השיעות והסהר האדום העיראקי כדי להעביר אספקה רפואית לבתי החולים בלבנון. אלו מתכננות להיות חלק פעיל בעת מכת המנע. משעות הבוקר חיל האוויר המשיך בהתקפות בלבנון. נכון צהריים הוא תקף עשרות מטרות עד כה ביממה זאת. חצי מיליון ישראלים נמצאים עתה בסכנה. לפחות ארבעה מטחי רקטות שוגרו לקריות. כולל פגיעה ישירה בבניין מגורים בקריית ביאליק. ישנם מספר פצועים ונער בן 17 שנהרג. חיפה, העיר השלישית בגודלה בארץ, עלולה לחוות התקפות נרחבות יותר, ובבית החולים רמב"ם מורידים מחלקות לחלק התת-קרקעי. ראש הממשלה נתניהו יצא במסר לחיזבאללה כי ישראל נחושה לאפשר את השבת התושבים בבטחה לבתיהם, ותמשיך להנחית מכות כואבות עד שזה יקרה. שר הביטחון גלנט הגיע לבור בקריה ממנו חיל האוויר מנהל את ההתקפות האלו וגם כן חזר על מסר של נחישות להכות בארגון הטרור עד להשבת התושבים בצפון בבטחה לבתיהם. ביום שישי מועצת הביטחון של האום התכנסה לדיון דחוף בעקבות ההסתמה בלבנון סגנית המזכ"ל קראה לדה-אסקלציה בלבנון והפסקת אש מיידית ברצועה שגריר ארצות הברית עמד על זכותה של ישראל להגן על עצמה והאשים את חיזבאללה שנתמך על ידי איראן והפר את השקט שנשמר בצפון מזה 18 שנים ושגריר צרפת במועצת הביטחון גם כן קרא לדה אסקלציה ויישום החלטה 1701 ההסלמה הזאת היא כעת מוקד תשומת הלב של מועצת הביטחון השבוע תתקיים העצרת הכללית השנתית של האו"ם נתניהו צפוי לנאום בה על רקע אותה הסלמה חיל האוויר ממשיך לעקוד בלבנון ושש אוגדות ממתינות לאות הפקודה כדי להכריע את חיזבאללה להשיב את התושבים לבתיהם ולבודד את חמאס כדי שזה יסכים לתנאי הקנייה. בכל אופן הקרבות ממשיכים. זו הייתה סקירה של ערוץ לאומנות על היום ה-352 למערכה להגנת ישראל אם אהבתם את הסרטון אתם מוזמנים לשתף אותו ולהצטרף לערוץ כמנויים